מי אני שאני אעצור אותו? אני גם אוהב. תן להרוג את מי שעבד קשה, תן. בן אדם בא, התאמץ, עבד קשה, אתה בא, גונב לו. כאילו... איזה ענה יש יותר מזו? אתה אומר, רצחת וגם ירשת. בדיוק. חכו, אתם לא רוצים לתת להם קודם כל להיכנס לכספת ואז איזה? הם בטוח, הם בפנים כבר. אז יאללה, להתנפל. הם לא בפנים, אבל אחי. יאללה, שמתי תקומת קודש. אה, יפה. יאללה. קודש לא לב. רגע, שמתי פוי. שניים שיהיה להם. זהו, אני מוכן עם... תקשיבו, אל תתקרבו לדלת. יש לי... איך שמגיעים אני מרכיב אותם ואז תראו בן. חכי אבל שכולם ייכנסו. חברים, חכו שכולם ייכנסו. אבל זה לא טוב ששמת פה שיקוי. למה? לזחול, שי, לזחול. מי לא זוכל שם? רגע, כמה זה? 60 אנשים, אפשר להתחיל? לא, אחי, נו, בחייך. כבר באים האנשים, כבר באים. זורק את השוקו, זה שבר את הקיר אופס. כן, זה הורס הכל עכשיו. לא, זה לא שפויים. איפה אתה, נאור? זה לא שבור את הקיר. איזה גדול אתה. אבל תרקיד אותו, אבל לא אותנו. תרקיד אותם, אחי, לא... גם אותם. נשאר עוד אחד, תרקיד אותם. אבל חכה שכולם ייכנסו, שאיזה שתיים לפחות ייכנסו. הנה, הם באים. באים. כולם עם השוטגנים מוכנים. מקווה שייכנסו ככה בבהילות, מה שנקרא. בלי לחשוב יותר מדי. אני פה באסטרטגיה את הדלת. אני לא פותח את הדלת שלי. הם אחים עכשיו חבר שלהם בטח. לא. יאללה, שייכנס מהר. בלי לחשוב, שייכנס. יופי. וואי. תרקדו. עוד אחד. יופי. זה מגיע לי. יש עוד אחד חבר שלהם. וואי, זה היה ממש קליל, אה? כאילו, לא הרגשנו את זה אפילו. איזה מטורף זה היה. יש למישהו, שילדי, משהו? יש לכם פה כזה, אני רואה שאתם חסר לך, סכריך. יאללה, אתם באים למחלוק? שנשאר פה עוד קצת, נחכה לעוד אנשים. תעשה לי גם. מה, יש למישהו כדורים לאייר? אני גם צריך. תעשה לי גם, נאור. תעשה עליי, אחי. תעשה עליי. תביא לי כדורים לאייר. הלאה, זה טוב, עזוב להישאר פה. מי הלך? תקשיבו, אתם תישארו בפנים, כבר יש פה עוד סרט רע. אתם תישארו בפנים, אני אמשוך פה אנשים. לא. אחי, יבוא לפה רגיל. יבוא לפה אנשים. תבוא, שים עוד פייר טראפ. שי, איפה הפייר טראפ? וקנין, יש לך כדורים לאייר? כן, כך. הרבה? נשים עוד אחד? כן, בוודאי, נו. כן, יש לי 100. תן לך 100.
110 כך. נאור לקח אותם. מה, לא לקחת? מה, לא לקחת? בטעות. שים פה אחי, שים פה. פה, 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 בכניסה ממש. מה אתה רוצה? למעלה, אבל על הגג. AR, AR. רגע, רגע, רגע. לא לקיר? מה זה? איפה שאתה רוצה, אחי. על הקיר זה... הם בדרך כלל... הם בדרך כלל עושים ככה, ואז לפה, ואז הם... שורף אותם לגמרי. יש צעדים, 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 באים, באים, באים. באים פה אנשים, באים. אז בוא, בוא תיכנס, בוא תיכנס. ראו אותי, אני ברחתי להם. שם יבואו. תקשיבו, אני הולך לעשות, אני הולך לעשות להם את המשולש. לא, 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 אבל המשולש הכי זה מסוכן, זה ירוס לנו את הפיירטראפ. מה? שם ראו צעדים, תקפו, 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 תקפו. וואי, תכף צריך לברוח, אבל לא בזון בשיט. מה אתה עושה, שם? מה אתה עושה? שמה טבע. איפה אתה רואה אנשים, אחי? וואי, הזון רחוק רצח, מה אתם עושים? בוא, בוא נעוף מפה. בוא, בוא. הזון רחוק רצח. אני מקווה שיש פה מסוק. יופי, המסוק פה. צד שני, צד שני, שי. וואלה, פיירטראפ היה חזק. לא אחי, מה אנחנו? עם לוט מטורף, אחי. ממה אנחנו צריכים לפחד? הנה, יש עוד מסוק, אחי. יש עוד מסוק, יש עוד מסוק. תראו על המסוק, תראו על המסוק הזה. יש שם מסוק. וואו, תראה על המסוק, תפסיקו פה. איזה, איפה? נאו, כאילו פה. עשיתי את הרסג ביחד עם נאור. איפה אתם? היי? תבנו, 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 למה אתם לא בונים? תבנו, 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 תבנו. למי שיש את המשולש, יעשה את המשולש. הרגו אותי. זה לא באמת כאילו. אחד נוק. זה פה, אל תזוז, זה פה, אל תזוז. כאילו גמרתי אחד. זהו, השתמשו במשולש. אחד שם בנוק, אחד שם בנוק. תודה. על הוואגבר. לא, למה על הוואגבר? יש את המשולש, אחי. רואתי מגן, רואתי מגן. יש את המשולש, למה לא להשתמש במשולש? אין, אין לי, אין לי, הוא טוען. אז חכה, חכה, יש לך... לא, לא, רואתי לו מגן, אין לו, אין לו חום. איפה הוא? אין לו חום. אתם לא באים איתי. אני לא אין בעיה, נפתח פה. מת, נפתנו. אוו מת
עוד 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 בן אדם, יש עוד לא? אין חיים. אין לי חיים. יו, תבנה, תבנה, תבנה עליי. יו, נגמרו לי הבניות, שיט. נגמרו לי הבניות, למישהו יש שילד, משהו? מי ירה פה? מי ריסס אותי? לא הבנתי אותה רבה. לא, יש שם מישהו עם סנייפר. הנה, הנה, מישהו בא, מישהו בא. איפה? תמלו לי אותו, אני משולש, תמלו לי אותו. אה, הנה, הנה הוא. שם, אתם לא רואים? לא, סמן. אוי, למה בנית? בדיוק באתי לתת לו סנייפ. לא, אתה רוב סמן, לא. שם, שם. זה גם סמן. אין לי בניות, אין לי בניות. פגעתי אותו, פגעתי הוא אומר לכם, יש. אין לי כדורים לסנייפר, למי שיש. תחיל אותי. איפה אתה, איפה אתה? סנייפר? אני מכיר את שי, אני מכיר. פגעתי בו, הוא בלי מגן, הוא בלי שילד, הוא נשאר לו אולי 40 כבר. פגעתי בו 105. איפה הם? איפה הבנזונה? תביא כדור מסנייפר שיש לך. איפה הוא? חכו, חכו, אנחנו, יש לנו עוד מלא, אנחנו... אנחנו משחקים כאילו הם האחרונים. זיכמר, יש כדור מסנייפר. בן אדם פה מאחורה. זה רק שיחה כדור מפי פה, לא רואה ככה. עזבו, עזבו לי, עזבו לי, עזבו לי את זה. תראה במפה. איפה, איפה? הנה, הנה, יש אחד מנסה לעלות. הנה, הנה הוא. יו, פיתחתי פה. אל תרדו, אל תרדו, אל תרדו מהאינגראונד, אל תרדו מהאינגראונד, אל תרדו מהאינגראונד. אל תרדו מהאינגראונד. יו, וואי, נפלים פה מהר, אוקיי. הרפתי מישהו. יו, אחד בא מפה למטה. הרגתי אותו. שם, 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 שם. טוב. שם. עם המשולש, נאור, עם המשולש. הנה, עכשיו, עכשיו אני יכול לחיות. אבל תכוון. הוא האחרון, הוא האחרון. הוא האחרון, הוא האחרון. להסתער עליו, להסתער עליו. להסתער. הורדתי לו 50. הנה, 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 יו, גמר אותי. רציתי, אין לו כלום, אין לו כוח. גמר אותו, יו. איפה הוא? אני לא אומר לכם, גמר אותו כבר. איפה הוא? מחד את כמו עליו. הייתי מכוונת עליו. הייתי מוציא איתו מתפסות גם. הייתי מכוונת עליו. שי, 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 שי. שי, אתה תקווה אחרונה. יש. כל הכבוד, כל הכבוד, שי. אובה. וואי, וואי, וואי. בוא נו, היה חזק. הוא היה לא הגיוני, שמה. פה פגענו, פגענו, בו. כבר הייתי מכוונת עליו, פתאום התחיל לתרום לי שוט גם. היינו צריכים לחכות, לא ללכת עליו ככה על הבבלה, אולי. תקשיבו, אנחנו פשוט... אנחנו לא נתפק בינינו. מה, אני מצפה שהיינו צריכים להישאר למעלה? נכון, בדיוק, בדיוק. זה נכון. הוא לא יכול, גם נער הוא היה לו את האיירונמן, הוא לא יכול לבנות את הרוס פלור, היינו עובדים. נכון, נכון. בסוף היה נגמר לו הבניות. גם נער בן דמטה, כן, אני כבר לא הבניות, כן. נכון. רבא, קנו בו מלא, אני ראיתי לו איזה 150 סיבוריות. זה היה טעות לרדת למטה. כאילו, תשמע, אם הוא לא היה נוב, משהו אחר. כאילו, הוא לא נוב.